שלום לכם וערב טוב. דרמה גדולה היום בסוריה, מעבר לגבול עם ישראל. משטר אסד נוחל מפלה בעיר חמה, והמורדים מתקדמים בעומק סוריה עד כדי איום על שלטונו. אנחנו אליך, פרשן לענייני צבא אלון בן דוד, עם ההתפתחויות הדרמטיות בסוריה. מה קורה שם? המורדים מצליחים להפתיע את אסד ומתקדמים במהירות וכובשים היום גם את העיר חמה ללא קרב. העיר חמה לא נכבשה מאז 1982, מאז ימיו של האבא. מלחמת האזרחים בסוריה לא כבשו אותה. ואתה רואה שאין קרב, הצבא הסורי פשוט לא נלחם. עכשיו, ההתקדמות הזו של המורדים מפתיעה גם את המודיעין הישראלי. כי מלכתחילה הערכות היו, אוקיי, הם הפתיעו אותו בחלב, הם לא התקדמו יותר מדי, הם לא יכולים לאיים על שלטונו. הערב, בסדרת דיונים שמתקיימים, צה"ל כבר מעדכן את הערכה שלו. והוא אומר, בסיטואציה הזאת, הם מתחילים כן להוות איום פוטנציאלי על משטרו של אסד. אנחנו לא רואים את הרוסים ואת האיראנים עוזרים להם, לאסד, שזה נקודה מוזרה. זאת אומרת, ראינו מעבר שכמה כוחות מעיראק לתוך סוריה, אין סיוע רוסי אווירי משמעותי כמו שראינו במהלך המלחמה, אין כניסה משמעותית של כוחות איראנים, ולכן האירוע הזה מאוד מטריד את ישראל. זה עדיין לא מתקרב לגבול. ישראל גם משחררת אזהרות של המורדים שלא התקרבו לגבול, אבל כל הסיטואציה הזו מטרידה מאוד את ישראל, כי בסוף אנחנו לא רוצים כמובן איום עלינו, אבל ישראל לא מצליחה להגדיר לעצמה מה האינטרס. היא מצד אחד לא רוצה שכנים כמו המורדים, מצד שני היא לא יכולה כרגע לסייע לאסד. עוד על הדרמה, התמונות מהלחימה ותמונת המצב, הכתבה של פרשננו לענייני ערבים, חזי סימן טוב. למרות עיבוי הכוחות וניסיונות הדחיקה של הנשיא אסד בסוריה, הצליחו להדוף רק מעט את המורדים, בלי לעצור את התקדמותם לעבר אחד המעוזים החשובים של המשטר הסורי, העיר חמה, שבצפון מרכז המדינה. الآن أشد المعارك مع قوات الطراميح التابعة لنظام الأسد المجرم. צבא סוריה הודה היום בהודעה רשמית כי המורדים אכן נכנסו לעיר מכמה צירים. מפקד ארגון הטרור הייאת תחריר א-שאם, אבו מוחמד אל-ג'ולאני, כבר התפאר בהישגי המורדים. أبشركم إخواني أن إخوانكم المجاهدون الثوار قد بدأوا بالدخول إلى مدينة حماة لتطهير ذاك الجرح الذي استمر في سوريا لمدة 40 عاما. המורדים הפיצו סרטונים רבים של פגיעה בצבא אסד, מנוסת חיילים מחמה ואף נפילה של קצינים מצבא סוריה בשבי המורדים. ننصح الجميع أنه ينشق عنه ويتخلى عنه للنظام متهالك نظام البراميل. الله أكبر ولله الحمد. باتجاه مقاتلينا ولك الأمان. أما إن أبيت فانتظر مصيرك المحتوم. כך נראה המצב בשטח. המורדים כבשו את חלב, העיר השנייה בגודלה בסוריה, ונכנסו לחמה שבצפון מרכז סוריה. על פי הערכות, היעד הבא שלהם יכול להיות העיר חומס, שבמרכז סוריה, עוד אחד מן המעוזים הגדולים של הנשיא אסד. אם וכאשר יכבשו את חומס, המורדים ישימו את עיניהם על דמשק, המרוחקת 160 קילומטרים משם. ושם כבר יש מי שמביע דאגה. ما في حدا ما بيخاف من الأجواء متوترة، الناس قلقانة، يعني عموم الشعب كله قلقان ومتوتر. هلا نحن ما كنا متوقعين هيك يصير شيء، بس نحن عندنا أمل إنه إن شاء الله بتستقر الأوضاع بترجع مثل ما كانت وأحسن. צבא רוסיה והמיליציות האיראניות שהחליטו לסייע לאסד לשמר את שלטונו עדיין לא נכנסו במלוא כוחם ועוצמתם ללחימה במורדים. כשזה יקרה, הרי שבשל העליונות הצבאית לא תשקף על פי הערכות כל סכנה ליציבות השלטון המרכזי של הרודן מדמשק. חזי סימן טוב, יש בסיס להערכות בישראל שהמשטר של אסד בסכנה? חד משמעית כן, תראה, לפי האופוזיציה הסורית, צבא אסד מתחיל להתפורר, יש עריקות, הם בורחים, והמורדים נוחלים הצלחות בשטח. צריך לומר שהמשטר הסורי נערך להתקפה, למתקפת נגד המורדים, הוא רק נערך והוא לא עושה את זה. רוסיה ואיראן, בהמשך לדברים של אלון, תיאמו ביניהם לסייע לאסד, אבל הם רק תיאמו, והתיאום הזה לא ניכר בשטח. זאת אומרת, זו יש החלטה לסייע לו, והם לא באמת מסייעים עם העליונות האווירית הרוסית למשטר אסד, ולא ברור למה, למה הם מחכים בכלל. צריך לומר שאם המורדים יכבשו את חומס
לעניות דעתי זאת תהיה נקודת הכרעה. כי מחומס לדמשק זה 150-160 קילומטר, וזה כבר מאיים ישירות על משטרו של בשאר אל-אסד.